נשאר, בואי תנסה לעשות איזה משהו מגניב. מה? משהו שראיתי באינטרנט. מדביק לך את זה על המצח, אתה צריך לנער את הראש ולהוציא את זה פחות מ-10 שניות, סגור? אוקיי, נו. 3, 4, 10, 9, 7, לא! יותר מ-10 שניות, 3, 4 ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! די! כן, לידור, מה נסגר איתך? מדי התקנת מיטות שלי. מה זה הטרלול הזה? כולו עם חליפה של דרקון. חבר'ה, בואו אוכל לשים השטויות. אז זה חליפת גיבור העל שלך בעצם. דרקון מן. ככה אתה מתקים את המיטה שלך? ששש, הזמן הלוקה דרקונים מוסמך, הוא הולך ללכוד את הדרקון. מהר, לקרוא אותו! איך שחוסמים לו את השדה ראייה הוא לא מתפרע, ככה עובדים הדרקונים, בדיוק כמו תנינים. מה את עושה לי, שי? אני עושה גדלת חזה מהירה, שנקרא. התרדית היום, שי? כן, פשוט אוהב ציצים, אז לא יודעת מה לתת לו. אומייגאד. אל תפני לי גב בחיים שלך, לישי. לך! שלי, מה נסגר עם הגבות שלך? מה נסגר עם הגבות שלך? הוא כל היום מצייר גבות אחרות. והכל של נשים. אני חייב להגיד שזה נורא הורס לי שהוא נהנה מזה. מה זה, זה קשה, אחי, אם לידור קופץ עליו ולא נשבר. דוד, זה בגט או שאתה סתם שמח לראות אותי? לידור הביא מזרון זוגי! איזה מזרון יפה, אה? איזה יפה הוא. הבאת אותו ככה לרכב? אתה נורמלי, זה לא קנס? אוי, מלשן, זוז לי פה. בואי. כמה עלה מזרון? 700 שקל, וזה 800 שקל, לא? יאללה, זה מרגיש 750 שקל, זה רק שם מזרון. הוא מרגיש ממש זול, אחי, הוא מרגיש סינתטי ברמות. לא! לא מאמין! הוא לא במיטה! וואו! הוא לא במיטה! איך עשית את זה, אחי? די, נמאס לי מהמיטה הזאת, באלוהים, אני לא רוצה לגור פה. אני שמעתי רעשים של טיפש, מי שעשה טיפש? זה לא במיטה! לידור, כאילו, סתם אוהב שלם על דברים. סתם קונה דברים. בואו, אני אוציא כסף, אחר כך נראה מה יקרה. רשום שם, מתאים למזרון, 1.40 מטר על 2 מטר. קניתי את המידה הזאת, זה לא מתאים. אז תשים את הראש פה, לפחות יחד כמו שאתה שם את הנשק מתחת לכרית בצבא, לא? איתך, תפסיק, תעשה אירובי, תפסיק. תנסה. הוא פה קצת, תנסה קצת, אם אפשר לסר. לא, בצחוק, אחי, אמיתי, זה מה שאבא שלי עשה. הגיע המזרון, הוא מה זה? מי רואה את זה? זה לא שתבוא לפה בחורה כזה, תסתכל ותגיד, וואו, אתה ניסרת את זה? אין סקס, עזב אותי, הוא מנסה לדברים, הוא משוגע! עכשיו בוא נדמה סיטואציות שהולכות לקרות על המזרון הזה. פאוט שלך! תגיד לך שבדרך כלל אני מזה לא כזה. אגב. צולי מהחדר, קדימה! לידור התמסחר היום. רגע, אני חייב לראות את זה, זה בסטורי? התמסחר בשביל קרית. סוף סוף יהיה לי מזרון בחדר וכאן. שמעת אותי גל, אתה לא תיקח לי אותו. קומדיה במיטבה, איך לא הביאו לך מיטה כבר, אני לא יודע. איזה שנינות. אוי, סוף סוף יהיה לי מזרון, במזרון שאני צריך מזרון. עוד פעם יהיה לי מזרון, סוף סוף מזרונים, אלוף המזרונים, איזה באסה שיהיה לי מזרון. תמיד שבא לי גלידה, אני אוהב לקרוא גלידה, המקום שאוכל את הגלידה הכי טובה בגלידה. אם לידור מוריד את הזקן, הוא נראה פשוט ביצה אחת שלמה. מה כן, כן, אמרת שאתה לא כזה טוב. אני לא אמרתי כלום, אחי. תפצו ידיים בבקשה. ואלה שלא יודעים. זה הקליפ, אלה. אתה לא נושא מה? Yeah, I came in with a saw. Yeah, I came in with a saw. Yeah. עברות זה חצאים. עברות זה חצאים. עברות זה חצאים. פעם ראשונה שאני חווה את זה מהצד. אין שום דבר, לא אכפת לי מה יקרה. בקיצור, המשחק היה מאוד מאוד צמוד, אבל לבסוף... לפה אמרתי. לידור ניצח. יואו! התחלתי לפגוע לפני המכה, שתבין. אחי, אתה ברוכה? כן, אחי. לא מאמין. כן, אחי, זה רק. אל תדאג, מניסיון אף אחד לא שם לב. באמת, לא רואים את זה. פאק, אחי. בסדר, כבר באתי להגיד לך שלום. שמעתי אנשים משחקים סנוקה, אמרתי, יאללה, בואו, בא לי התערבות פעם אחת. לא, זה קשוע. זה היה כל כך קרוב, אבל, אתה ראית? אפשר לראות שבן ממש, ממש מחובר לזקן שלו. אני חושבת, התרגל לזה, וזה גם נקות אותך. סתם, סתם, הוא נפרד מהזקן, תן לו! אז בן הפסיד ועכשיו הוא נאלץ לגלח את הזקן. מה לעשות חברים, התערבות זו התערבות. למה, תרגע עם איפה שאתה עולה? אני אקשיר לו ככה, אני אקשיר לו ככה, הוא נראה כמו אנס על אריק דיווידסון, אחי. הלך
כן, עברתי טיפול. כן, אני מרגיש צעיר בעשר שנים. היי, נעים מאוד, בן. חבר'ה, זה 18 פלוס המקום פה, מה עוזר? איפה הסקייטבורד? וזהו עולם, חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלות לאופיר קורסיה, אופיר, תודה רבה שאת צופה. תרשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא, חברים. להפתיע.